נשמע את הקול של הציפורות וכו' וכו'. ולא סיפר יותר בזה העניין במובן שדילג בכאן. ופה הוא כתוב שרבי נחמן לא המשיך לספר את הסיפור של הציפורים, כי בעצם פה נגמר סיפור הציפורים, ואז הוא אמר להם, תכף אני אסביר את הנמשל, ואז הוא אמר להם, הקבצן עם הצוואר העקום אמר להם, טוב, נמצא שיש לי הסכמה מאותה מדינה שקולי נפלא מאוד, ובואו נאמר, אתם רואים, אותם חכמי המוזיקה מסכימים שיש לי באמת קול נפלא מאוד, ואני יכול לעשות את כל הקולות שבעולם, עכשיו אני נותן לכם במתנה דמורה לדרשה, שתהיו כמוני, ונעשה שם שמחה גדולה וחדווה רבה מאוד. אבל כמובן, שפה רבי נחמן לא הסביר, לא הסביר מה קרה עם הציפורים, מה הפגיש אותם, לא הפגיש אותם, מה המהות של העניין של השלכת קולות, לא הסביר, נתן למתנה יכולת להשליך קולות. מה זה יכולת להשליך קולות? מה זה אומר בכלל יכולת להשליך קולות? אז כפי שהסברנו, ולא רק מה המהות של השלכת קולות, אלא גם כן, מה זאת אומרת, הוא היה איתם ביער, הוא השמיע להם קולות, וזה, מה הכוונה של העניין? הנושא הוא די פשוט, כפי שהסברנו, כל פירושו ביטוי, היכולת לבטא משהו, זה נקרא לדבר, אתה מדבר, אתה מוציא קול, אתה מביע משהו מסוים, מביע רעיון מסוים. להשליך קולות, פירושו, היכולת לקחת דבר אחד, לעטוף לך אותו בדבר אחר ולתת לך אותו לאכול, בלי שאתה תדע מה רצו לתת לך וכו' וכו' וכו'. ואני אתן דוגמה. אתן דוגמה. יום אחד מישהו בא לרבי נחמן, שאל אותו, רבי נחמן, תגיד לי, יש לבן אדם בחירה חופשית? מה זה בחירה חופשית? שאל, שאלה, בחור רציני, שואל את רבי נחמן, מה זה בחירה חופשית? הרבי נחמן אמר בפירוש, הסיבה שבן אדם חושב שיש לו בחירה חופשית זה כי אין לו שכל. אם היה לו שכל, הוא לא היה חושב שיש לו בחירה חופשית. הוא היה, רבי נחמן אמר, כשיתגלה לך השכל, כשאתה תקבל שכל, אתה תבין שאין לך בחירה חופשית. זה מה שרבי נחמן אמר בליקוטי מוהר"ן. עכשיו, הבן אדם הזה שהוא טומטום, הוא לא מבין, הוא לא, אין לו גם את השכל, אז הוא שואל את רבי נחמן כאילו שאלה תם. הוא אומר לו, תגיד לי, רבי נחמן, יש לי, מה זה בחירה חופשית? למה רבי נחמן עשה? רבי נחמן אמר לו, תקשיב, מה זה בחירה חופשית? שאם אתה רוצה, אתה עושה. ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. יש לך בחירה חופשית מלאה לעשות כרצונך. רבי נחמן אמר לו, הבחירה ביד האדם לעשות כרצונו. אתה יכול לבחור לעשות כרצונך על כל דבר. אם אתה רוצה, אתה עושה. ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. זה אותו בן אדם מטומטם, הלך לביתו. ובזה אני גם כולל את רבי נתן, שהיה מטומטם בתיעוד בספר. מה רבי נתן כתב? רבי נתן שאל תלמיד של רבי נחמן כתב, וחקקתי זאת במוחי היטב לדעת שיש לי בחירה חופשית על כל דבר, שאם אני רוצה אני עושה, ואם אני לא רוצה אני לא עושה. איזה שכל גדול גילה רבי נתן. אבל מה הוא לא קלט? הוא לא קלט שעבדו עליו כאן. עבדו עליו בהפוכה שעבדו עליו. כי רבי נחמן פעם אמר לרבי נתן, אמר לו, תקשיב, יש דברים שאני עושה עם בני אדם, שאני מוליך אותם בדרך מסוימת, ואני לא מגלה להם. והוא אומר לו, אני לא יכול לגלות לך מה אני עושה, כי אם אני אגלה לך מה אני עושה לבני אדם, אני לא יכול לעשות את זה עליך. זה לא יהיה, אני ככה לא אומר, תקשיב, אני עובד עליך פה, תקלוט מה קורה בעניין. בכל מקרה, אם עכשיו בן אדם מתעמק, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, אתה יודע מה זה בחירה חופשית? אם אתה רוצה, אתה עושה, אם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. כל הכבוד, יש לך בחירה חופשית מדהימה, כן? אבל מי שטיפה מפעיל את קודו קודו, אומר, רגע, אם אני רוצה, אני עושה, אם אני לא רוצה, אני לא עושה. אבל האם אני בוחר את מה שאני רוצה? לא אמר לך, תקשיב, ואם אתה יוצר את הרצון של עצמך, אז אתה רוצה ועושה. לא, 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 לא. אם אתה רוצה, אתה עושה. עכשיו, אתה יכול לפרש את זה, כן, אם אני רוצה, אני עושה, אם אני לא רוצה, אני לא עושה. אתה יכול לפרש את זה? לא. אם אתה רוצה, אתה עושה, ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. כאילו, אם תרצה, אתה תעשה, אתה לא יכול להתנגד. ואם לא תרצה, אתה לא תעשה, אתה לא יכול להתנגד. אין לך מה לעשות. יש לך רצון. מה שהרצון שלך אומר, אתה עושה, אתה עבד של הרצון. אין לך בחירה חופשית. למה אין לך בחירה חופשית? כי אם אתה רוצה, אתה עושה, ואם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אתה לא יכול לעשות אחרת. אתה לא יכול להגיד, טוב, בא לי לעשות נגד רצוני. אתה לא יכול, אין לך אפשרות. אתה חייב לרצות. מי שולט לך בבחירה? הרצון.
עכשיו, אם בן אדם מתעמק בתוך הבחירה החופשית, רגע, הבחירה החופשית זה שאני עושה את מה שאני רוצה. אוקיי, ומה תלוי מה אני רוצה? אז אין לי בכלל בחירה. סתם חשבתי בטעות שיש לי בחירה, כי הרצון שלי לא תלוי בי, אני לא יוצר את הרצון של עצמי. עכשיו, הפסיכים אומרים, כן, אבל אני רוצה את הרצון של עצמי. כן? ומי גורם לך לרצות את הרצון של עצמך? ואני אומר, כן, אני יכול לרצות משהו אחר. מדהים. אבל מי גורם לך לרצות משהו אחר? מה, אתה גורם לעצמך? כן, כן, אני גורם לעצמי. אבל מי גורם לך לגרום לעצמך? מי? מה, אתה קיים בזכות אתה? אתה מחיי את עצמך? אתה יכול להתחייב שבעוד על פית השנייה תהיה קיים? שיש הרצון שלך, אתה יוצר אותו? אתה יכול לנטרל אותו? נראה אותך מפסיק לרצות. לא, אני לא יכול, לא בשליטתי. אז אתה לא מייצר את הרצון של עצמך, אז אתה גם לא... אז כל ההתהוות של הרצון שלך היא בכלל לבדך, אז איך הגעת למסקנה שיש לך בחירה? אם אתה כפוף לרצונך, ורצונך לא כפוף לך, וקיומך לא כפוף לך, אז איך הגעת למסקנה שבחירה יש לך? מאיפה בא לך בחירה בכלל? זה, לדוגמה, נקרא זריקת קולות. מה הכוונה זריקת קולות? שלוקחים את השכל הגדול של האין בחירה, למרות שיש שכלים יותר גדולים, יש שכל שאומר, לא, יש לך בחירה דווקא. עוד יותר גדול ממנו, אבל לא ניכנס אליו עכשיו, אבל בכל מקרה, אתה לוקח את השכל של האין בחירה, ואתה מלביש אותו בתוך שכל של יש בחירה. עכשיו, כשהוא שומע את רבי נחמן, אני אומר, רבי נחמן אמר שיש לי בחירה, ברור. עכשיו, למה? עכשיו, מה היה פה? אם רבי נחמן אמר, אין לי בחירה, מה היו אומרים? מה היו אומרים? אומרים, רבי נחמן הוא אתאיסט, רבי נחמן הוא כופר, רבי נחמן הוא השתגע, היו מתחילים ללכלך. אין איזה שום משמעות. אז מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן אמר, הטיפש הזה לא מונע לשמוע את האמת. אז נלביש לו את זה, נעטוף לו את זה באיזה סיפור, מה שנקרא שיחות חולין של תלמידי חכמים. נלביש לו דבר בדבר, בכלל בהפך שלו. רבי נחמן הלביש הרבה שכל, הלביש הרבה שכל איך שבא לו. הוא לקח דברים, לדוגמה, אוקיי, ונמשיך את העניין. ובכל מקרה רבי נחמן לקח את השכל של האין בחירה, הלביש אותו בתוך השכל של היש בחירה, זאת אומרת, הוא הסביר לך את מהות הבחירה, כדי שכאשר תתעמק ותבין את מהות הבחירה, באמצעות זה תבין שאין לך בחירה בכלל. עכשיו, זה נקרא להשליך קולות. למה? כי בכאן, אתה לא שומע שהוא מדבר איתך. אתה אומר, מה? הוא בכלל לא מדבר, הוא לא אמר לי שאין בחירה. אבל הוא גורם לך מרחוק לשמוע שאין בחירה. זאת אומרת, אתה פתאום מרחוק ירבוא לך סאונד שאומר שאין בחירה, ואז תגיד, עכשיו אמרתי למה שהוא מתכוון. כי רבי נחמן אמר, לפעמים אני אומר דיבור לבן אדם וזה מונח אצלו, מונח. והוא עובר עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, ואחרי 10, 20, 30, 100 שנה, 1,000 שנה, הוא אומר, עכשיו הבנתי למה הוא מתכוון. זאת אומרת שרבי נחמן מראש כבר התכוון להגיד לך שאין לך בחירה לצורך העניין בהקשר הזה. אבל הוא הלביש לך את זה, כי אתה לא היית מקשיב. זאת אומרת, איך הוא חיבר את ההפכים, איך הוא גרם לך. עכשיו, ובסופו של דבר אתה תתעמק בין בחירה, תתעמק באיש בחירה, ובסופו של דבר אתה מבין שהכל אחד. אבל הרעיון הוא זה ההלבשה, היכולת להשאיר קולות שאתה משמיע דבר אחד באמצעות דבר אחר. אתה לוקח רעיון אחד, נגיד בן אדם גנב. אוקיי, גנב. עכשיו, אתה רוצה לעזור לו לא לגנוב. אז אתה אומר לו, אוקיי, עכשיו הוא אומר לך, לא, אל תגיד לי לא לגנוב, אני מוכן כל דבר, רק אל תגיד לי לא לגנוב. אז מה אתה עושה? אתה אומר לו, אוקיי, אני עכשיו אתן לך טיפ איך להיות גנב יותר טוב. אתה נותן לו טיפ איך להיות גנב יותר טוב, אבל אתה יודע מראש שאם הוא יישם את הטיפ הזה, הוא יפסיק לגנוב בכלל. איך זה יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל זה הרעיון של הלבשת קולות, שמישהו אומר לך משהו, מה שנקרא פסיכולוגיה הפוכה. המומחה מספר אחת בעולם בפסיכולוגיה הפוכה. אתה רוצה להגיד משהו, אתה אומר את ההפך שלו, השני בטוח שאמרת את ההפך, שמה שאתה רוצה להגיד, הוא אומר, אוי, נכון, אמר לי את ההפך בכלל, רבי נחמן אמר, להקשיב בשולחן ערוך, להקשיב בשולחן ערוך, רבי נחמן, כן, אמר, מאוד יפה. אתה אומר לך, אתה בטוח שהוא אומר את מה שאתה רצית לשמוע, כי אתה שקרן. כי לא בן אדם היה מחפש את האמת, היו אומרים לו את האמת, לא יוצא, הקבולה צריך להשליך את הקולות. אמר לך, תקשיב, זה האמת, וזהו. אבל ברגע שאדם לא מחפש את האמת, אתה צריך להשליך קולות, צריך לעשות לו הטעיות, לא, אתה תחשוב שזה משם, אבל זה בעצם מפה, וכו' וכו' וכו'.
ואז בסופו של דבר אתה תגלה את העניין. יש, אני אתן דוגמה נוספת לדבר הזה. נגיד, לדוגמה, רבי נחמן דיבר הרבה על הנושא של אמונה. אמונה, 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 אמונה זה הדבר הכי גדול, נגד השכל, תזרוק את השכל, אמונה, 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 אמונה. כן, רבי נחמן לא היה פסיכי, לא היה דתי פסיכי שמאמין. רבי נחמן מאמין, רבי נחמן היה החקרן מספר אחד בעולם, הכי חכם בעולם. רבי נחמן, אמונה, אמונה זה המילה הגדולה הכי גדולה בעולם. מה רבי נחמן ידע? רבי נחמן אמר, אם אני אגיד לפסיכים האלה לחקור, יגידו, זה אתאיסט, זה כופר, זה... והם גם להקשיבו לי בכל מקרה. מה אני אעשה להם בהפוכה? אני אגיד להם, תאמינו. עכשיו, מה יקרה? אם אתה תגיד להם להאמין, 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 אתה תתעלל בהם באמונה, תתעלל במשוגע עם השיגעון שלו, עד שימאס לו מהשיגעון שלו. כי אין שום אפשרות בעולם שתהיה להם בן אדם אמונה שלמה בלי שהוא יתמודד עם השכל. כדי שתהיה לך אמונה שלמה, אתה חייב לנטרל את השכל לגמרי. אבל כדי לנטרל את השכל לגמרי, אתה צריך להסתכל עליו, להתמודד איתו. אתה לא יכול להגיד אמונה שלמה, אבל אני לא אחשוב על השכל. כי זה לא שלמה. אמונה שלמה פירושו שתצליח להכיל בתוכך את כל השאלות של השכל. זאת אומרת שכאשר תרצה להגיע לאמונה שלמה, אתה בדרך תהיה חייב להתמודד עם השכל, אין לך ברירה. ומה רבי נחמן אמר? אתה צריך שיהיה לך אמונה שלמה יותר גדולה מהשאלות שלך על הפנוי. דהיינו, מה הוא ציפה שהפסיכים יעשו? פסיכים, אני מדבר על חסידי ברסלב. מה ציפה? ציפה שיגידו, אוף, רבי נחמן דיבר על אמונה כל כך גדולה, אנחנו רוצים אמונה כל כך גדולה. בוא נחקור את החלל הפנוי ונמשיך להאמין. אז רבה, אמונה, בוא נאמין. אבל מה החוכמולוגים עשו? אמרו, לא, אנחנו לא צריכים שכל, לא צריכים שכל. אבל הם אמרו את זה, לא כי רבי נחמן, הברסלבים מוציאים שם על רבי נחמן, כי הם כאילו אומרים, רבי נחמן אמר לזרוק את השכל, לא. המשוגעים, הברסלבים, הם היו משוגעים כבר קודם. כבר קודם היה להם נטייה לשיגעון. זה לא שכשהם הכירו את רבי נחמן הם היו משוגעים. הם בטבעה משוגעים. משוגעים בטבעה הם אנשים חסרי שכל. השכל, כי יש פה פרדוקס מאוד גדול, כי רבי נחמן היה חכם כל כך גדול, איך זה יכול להיות שהתלמידים שלו טיפשים כל כך גדולים? הם, במציאות שלנו, הם חסידי ברסלב חכמים, שאתה יכול להגיד, זה חכם רציני. הם חכמים בשיגונות. מה זה חכמים? זה חכמים, זה נקרא חכמים. הם נגד השכל, כל דבר שאתה מתחיל להגיד להם שכל, אומרים לך, לא, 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 לא צריך שכל. אבל אם הם היו אמיתיים, אנשי אמת, כי הם שקרנים, אם הם היו אנשי אמת, אז נראה אתכם זורקים את השכל לגמרי. רבי נחמן אמר לזרוק את השכל לגמרי, זרקתם את השכל לגמרי, לא זרקתם את השכל לגמרי. כי מי שינסה לזרוק את השכל לגמרי, ייאלץ להתמודד איתו. ולכן רבי נחמן, ואת זה לא עושים. כי לא באמת זורקים את השכל לגמרי, זה לא שיש מישהו שזרק את השכל לגמרי, בשלמות מוחלטת, התבטא לגמרי. אין דבר כזה. הם לפחות הורים שאין דבר כזה, וגם לא נתווכח, כי גם הם יודעים שאין דבר כזה. ושיבוא אותו אחד ושיגיד שיש דבר כזה, אין דבר כזה. הם לא זרקו את השכל לגמרי. אבל רבי נחמן לקח, רצה להגיד להם, תחקרו בשכל, ואמר, אם אני אגיד להם, לא הקשיבו, אז נעשה להם הפוך. נגיד להם, אל תחקרו בשכל בכלל. אבל אתה לא יכול לחקור בשכל בכלל. כדי לא לחקור בשכל בכלל, אתה חייב לקחת כל טיפת שכל ולהשמיד אותה. אבל מה לעשות שכשאתה מתחיל להשמיד את השכל, אתה מתחיל להתעסק איתו, אין מה לעשות. זה גם דוגמה להשלכת קולות. שהוא משליך לך את הקול. זאת אומרת, אתה תשמע את הקול שאומר לך להשתמש בשכל, אבל אתה מרחוק, כי בקרוב אתה לא שומע. רבי נחמן חס וחלילה. רבי נחמן אמר להקשיב לשולחן ערוך. להקשיב לשולחן ערוך. אמר לו הבחור, אמר לו, תהפוך את הספר שלי איך שאתה רוצה. רק אל תסתכל בשולחן ערוך. אוקיי, אמר, נכון, אמר. אבל אם אתה טיפה תתעמק, טיפה תתעמק, רבי נחמן אמר שכל התורה כולה של היהודים זה אפילו לא תורת אלוהים. זה רק על שם המושאל נקרא תורת אלוהים. כאן כתוב בליקוטי מוהר"ן, מה לעשות? זה כתוב בספר שחור על גבי לבן. על שם שנסתר ממנו תורת השם, על כך זה נקרא תורת השם. כי הבן אדם לא יודע מה זה תורת אלוהים, לכן הוא קורא לזה תורה. עכשיו, אנשים לא קולטים, אני אתן שם עוד דוגמה, נגיד, רבי נחמן, הוא רצה להסביר לתלמידים הפסיכים שלו
תורה שמקיימים אין לה שום קשר לאלוהים. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד להם שהתורה שמקיימים אין לזה קשר לאלוהים, שהתורה שלהם היא קדושה בדיוק כמו נייר עיתון, אז הם לא יאמינו לי, יגידו, זה אתאיסט, זה כופר, כמו שאומרים לי. עובדה, אומרים, למה רבי נחמן לא אומר את מה שאתה אומר? כי עובדה שאם הוא...